חדשות ספורט, יום שני, 2 במאי, היום במשחק העונה בליגת העל בשעה 5-9 בערב, שידור בערוץ הראשון, הפועל באר שבע תשחק בבלומפילד מול מכבי תל אביב. הפועל באר שבע לפני המשחק היום, מקום ראשון 76 נקודות, מקום שני לפני המשחק היום, מכבי תל אביב 73 נקודות. אתמול בליגה הישראלית בכדורגל ליגת העל, הפסידה בית"ר ירושלים 0-3 לבני סכנין משלוש שער של שלומי אזולאי. מכבי נתניה הפסידה 1-0 לבני יהודה משער של נורו. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל אתמול הפסידה הפועל תל אביב 92-93 להפועל ירושלים. היום בליגה הישראלית בכדורסל יהיו המשחקים הבאים בשעה 7:40, שעה 20:08, שידור בספורט 5, מכבי קריית גת מול מכבי חיפה. במשחקים נוספים היום בליגה הישראלית בכדורסל, מכבי ראשון לציון מול מכבי אשדוד. כמו כן יתמודדו היום בליגה הישראלית בכדורסל, הפועל חולון מול עירוני נס ציונה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.